היום עברתי טסט לעוד. כן? כן. נו, איך היה? היה נחמד מאוד. עברתי. עברת לו, צריך בדיקות? לא. טוב, אז השם שלך מלא זה סבא שלום. סבא שלום. נסיעתא דשמיא. יום רביעי. השם משפחה שלך היה אחת, נכון? בן יששכר. לא, היה. כן, מה היה? אתם רוצים שאני אספר לכם את השם שלי, איך הוא השתנה? כן, אפשר. זה סיפור גדול. לי מהשואה, כשעברו לארצות הברית, גם שינו את השם. זה שינוי מאוד משמעותי. כן. שווה. אז אתה רוצה אני אספר לך? תודה רבה. זה סיפור ארוך. זה ארוך. כשאנחנו באנו לארץ. אז בואו נעשה הקלטה קולית. עשית? אוקיי. אני יכול גם לעשות סרטונים. כשהיינו בתימן, אז היינו צריכים לבוא לארץ. אז אבא שלי, אמא שלי התחתנה בתימן. והוא היה סוחר, מוכר סחורה מעיר לעיר, ומכפר לכפר. אז רצינו לעלות לארץ, הוא רצה לגמור את הסחורה שלו. אז הגיע לאיזשהו, בדרך, רצה ללכת לאיזשהו כפר, למכור את הסחורה שלו, תפסו אותו ערבים, היכו אותו רצח. לקחו את הסחורה שלו, גנבו לו את הסחורה, ובכוחות עילאים הוא השאיר לעצמו את התפילין, הסידור והטלית. ועזבו אותו מוכה, בחבול, בקושי הגיע לאיזה כפר של יהודים. הלך לבית הכנסת שם, שאל אותו הגבאי, מה קרה לך? הוא סיפר לו בכוחות האחרונים שיש לו. מאיזה עיר אתה, מאיזה כפר אתה. נתן לו את הכתובת איפה הוא. מאיזה אזור זה היה? מה? מאיזה אזור גרתם? כאילו איפה גרתם בתימן? אז המקום קוראים לו חדד. חדד? כמו חדד. משם מגיעים משפחת חדד? משם זה משפחת חדד? יש. המשפחות הגיעו בעיקר על שם כפרים. חדד, הם היו מחדדים סכינים. למשל... כן, מקצועות. בדיוק. למשל חלה זה להלחים. היו מסגרים, כאילו. כמו מסגרים כאלה. היו פרמוס, אתה רואה את הפרמוס? אם הרגל נשברה. אז היו צריכים להלחים את זה, לחבר. אז קראו להם חלה. המשפחות באו לפי מקצוע. לכן... אז הוא... את גם עלית? את גם עלית מתימן או לא, שנולדת? אני ילידת הארץ. אתה רוצה שאני אספר לך? רק אני ילידת הארץ. בסדר. פעם הבאה שאנחנו מגיעים, את כאן צריכה לספר. אבל זה בא עם ארוחה. אתה צריך להביא לי ארוחה או שאני אביא לך אין ארוחה. בעיה, נעשה כאן מנגל. מנגל? אין מרק בעיה. תימני. מרק תימני. אז הוא נשאר שמה, שלחו שליח לאיפה שאבא שלי היה גר, וסבא שלי גר שמה גם כן. אבא שלי הוא היה צעיר, בן 22, 23, צעיר. אז השליח שהגיע לשם, זה הולכים ברגל, אין מכוניות, או על חמורים, לא יודע במה הוא נסע, במה הוא הלך. אז סבא שלי היה צריך ללכת לכפר איפה שאמרו לו שהבן שלו נמצא שם והוא חולה. לא היה בית חולים, לא היה קופת חולים, לא היה שום דבר. זה היה אתה? אתה היית ילד... לא, זה אבא שלך. זה אבא שלי. לא, אבל הילד זה... הרביצו לו ואז הוא... מה? זה אבא שלי. לא, כי לא משנה. זה אבא שלי. לא, אני הייתי תינוק. לא, כי חשבתי שאמרו לך לחזור לתינוק. לא, זה...
אז סבא שלי הלך לשם לחפש אותו איפה הוא נמצא. אמרו לו שהוא נמצא בכפר זה וזה. אז עד שהוא הגיע, כבר הוא הספיק למות ולקבור אותו, ורק הוא בא, הגיע, אמרו לו, הבן שלך היה חולה, וטיפלנו בו כמה שאנחנו יכולים, והוא נפטר. והנה אנחנו קברנו אותו במקום זה וזה, שמו אבן שם וזהו. מי נפטר? מי נפטר? אבא שלי. אז אתה לא פגשת אותו? אני לא זוכר אותו. אני הייתי קטן, בן שנה, שנתיים, לא יודע. בן שנה בעצם. אני לא מכיר אותו. אז בא סבא שלי לכפר, אמר להם, תשמעו, הוא כבר נפטר. לא יכולים, לא עשו לוויה, לא עשו שום דבר. אולי בכפר ההוא עשו כן לוויה קטנה עם כמה אנשים, לא יודע. טוב, אז הם ישבו 7 בבית, איפה שהם בכפר שלהם, איפה שסבא שלי גר. ואמא שלי עלתה לארץ. וסבא שלי היה לו, קוראים לו, השם שלו הפרטי יחיא. והשם משפחה שלו זה שוקר. אז קראו לו מורי יחיא שוקר. הוא היה מורה לילדים. זה סבא שלך? סבא שלי. הוא היה מורה לילדים, מלמד אותם א' ב', פרשת שבוע, זה מה שהיו מלמדים. כאן בארץ או בתימן? בתימן. גם בארץ הוא לימד פרשת שבוע, ילדים. אתה הכרת את סבא? כן. כן. אבא שלו נפטר, ואז ממה שאני מבין אתה עלית עם סבא וסבתא. עלינו ביחד, אמא שלי וסבא שלי. סבתא שלך הייתה? סבתא שלך הייתה? כן. סבא שלי וסבתא שלי, אומנם סבתא שלי חורגת. זאת לא... הסבתא שלי, היא נפטרה גם כן לפני כן. וסבא שלי התחתן עם אישה אחרת. אתה מבין? אז אנחנו באנו ביחד, הוא היה האפוטרופוס שלנו. הוא היה אחראי על כל הקבוצה שעלו לארץ. באיזה גיל היית? מה אני? 2. ותדבר חזק, הוא לא שומע טוב כל כך. אני הייתי בן 2 כשעלינו לארץ. לא היית בן 3? 2, 3, לא יודע. וואי, אתה אמור לדעת את הסיפור הכי טוב כאן. אתה יודע שהוא היה בן 3. כן, לא משנה. זה לא משנה הגיל כשעליתי לארץ. כן. מה, כאילו, העיפו אתכם? מה? גירשו אתכם כאילו? תדבר חזק. לא גירשו אותנו. הם עלו אחרי... באו קבוצות מארץ ישראל ועודדו את היהודים להגר לארץ ישראל. כמו העליות מאירופה, כמו העליות מפרס, ממרוקו. אז גם באו צעירים מארץ ישראל ועודדו את היהודים להגר. והייתה הזדמנות שהמלך פתח את השער של תימן לארץ ישראל. הסכים המלך. אתה מבין? אם לא היו מסכימים, לא היינו יכולים לצאת. כמו מפה, אם יש לך אישור לצאת מהארץ, אתה יכול לצאת. אם אין לך אישור, אתה לא יכול לצאת. גם כן. טוב, הגענו לארץ, שלחו אותי לגן. מה השם שלך? שלום. שאלו אותי. טוב. אני לא ידעתי תעודת זהוי, לא תעודת זהוי. באיזה שנה עלית? ב-49. אז זה היה, כאילו, מיד אחרי המלחמה. בדיוק שנה אחרי הכרזת המדינה. ב-48 הכריזו על המדינה, ב-49 אנחנו עלינו. אתם מבין? טוב. יש סיפורים
כאילו בדרך לכאן? הסיפורים אני לא זוכר, כי אני הייתי קטן, בן שנתיים. לא, הם באו במטוס. לא זוכר את הסיפור. טסתם לכאן? מה? טסתם לישראל? כן. לא הלכנו ברגל. זה ישראל שלחה מטוסים לתימן, וקוראים למקום הזה חשד. בתימן? איפה שהם שלחו את המטוסים? איפה שהייתה שדה התעופה. השדה התעופה היה בעדן. עדן זה היה מחוז, כמו שהיום אומרים, יש חות'ים, ויש עוד... סונים. לא. יש חות'ים, ויש... לא יודע מה... יש שני קבוצות בתימן. אז הקבוצה השנייה הייתה בעדן, והיה הבדל, לא היה אפשר ללכת מתימן לעדן רק עם אישורים. עדן זה מחוץ. עדן זה מחוץ. כמו ויזות. עדן זה בתוך תימן, נכון? עדן זה בתוך תימן. עדן הוא בדיוק נמצא ליד באב אל-מנדב. אתה שמעת על באב אל-מנדב? הכניסה מים סוף לים התיכון. זה המעבר. יותר נכון, הכניסה מים סוף לתעלת סואץ. אתה מבין? שזה האמריקאים, הבריטים עשו תעלה מים התיכון לים סוף. שיוכלו אוניות לעבור לים התיכון. ככה לא היו יכולים, היו צריכים להקיף חצי עולם, את כל אפריקה צריכים לעבור בשביל להגיע לים התיכון. אתה מבין? אז בשביל זה עשו את תעלת סואץ. זה הצרפתים והאנגלים עשו את תעלת סואץ ונתנו איזה מתנה למצרים. במלחמת יום הכיפורים אנחנו כבשנו את תעלת סואץ ואת כל סיני. במלחמת ששת הימים. אתה לחמת במלחמת יום כיפור, נכון? מה? אתה לחמת במלחמת יום כיפור. כן. סבבה, נגיע לשם. עכשיו תקשיב. אז הגענו, עלינו לארץ, הייתי בן 3, 4, יש מישהו? זאת אשתך. הייתי הולך לגן, היו שואלים אותי איך קוראים לך, הייתי אומר שלום. אבל אתה בחרת את השם? לא, אמרו לי שלום. למה? אני נולדתי במלחמת העולם השנייה. ידעו שיש מלחמת עולם. אז רצו שיהיה שלום בעולם. אז קראו לי שלום. ובתימנית זה סלם. אני ידעתי שקוראים לי שלום. אמא שלי הייתה מסכנה, היא אלמנה. אתה מבין? אז היא לקחה אותי לפנימיה, כי פה היא הייתה הולכת לעבוד, ואני לא, אין מי שיטפל בי. אז לקחו אותי לפנימיה. מה עם סבא וסבתא? סבא וסבתא, הם היו גרים רחוק. אנחנו היינו גרים בחולון, וסבא שלי היה גר בבת ים, ולא היה תחבורה כמו שהיום יכולים ללכת ממקום למקום בקלות. זה היה קשה. אז לקחו אותי, גם אני לא יכלתי ללמוד שם, בחולון. אז לקחו אותי לפנימיה. דודה שלי לקחה אותי לפנימיה. לקחו אותי לבני ברק. איפה היית גר? מה? לפני שנקחו אותך לבני ברק, כאילו, איפה היית גר? איזה עיר? לא שומע. איזה עיר היית גר? איפה הייתי גר? בחולון. בן כמה אתה כשאתה הלכת לפנימיה? בכיתה א', ב', לא זוכר. וואו. כן. כיתה א', ב', משהו כזה. לקחו אותי לפנימיה, שם הייתי איזה 2, 3, שנתיים. אחר כך לקחו אותי לעוד פנימיה אחרת. כי שם היה כיתה א', כיתה ב' נדמה לי.
לקחו אותי לפנימייה אחרת, שזה מגימל והלאה. זה הייתה, אם אתם מכירים, ישיבת פוניבז'. כן. ישיבת פוניבז' בבני ברק. אז אתה לא מכיר. זו ישיבה גדולה מאוד. והייתי בפנימייה של ישיבת פוניבז'. כיתה א', כיתה ב'. מכיתה ג' והלאה. עד כיתה י"ב? עד כיתה ח'. בכיתה ח' הייתי צריך ללכת ללמוד בתיכון. הייתי צריך ללכת ללמוד בכפר חב"ד. אמרו לי שאני אלך ללמוד בכפר חב"ד. טוב, אמרו לי, אבל אתה צריך להביא תעודת זהוי. הלכתי לישיבה, שם המשרדים של הישיבה. אמרתי להם, תנו לי תעודת זהוי. אני צריך ללכת ללמוד בכפר חב"ד. אתה מכיר כפר חב"ד? עם הדבורים. עם הדבורים. מה עם הדברים? יש שם דבורים בכפר חב"ד. לא יודע מה יש היום. אז היינו לומדים נגרות. אמרו לי, אתה מתאים להיות נגר. אז לא היו הייטק, לא היה כל המקצועות האלה. או דפוס או נגרות. היות ואני הייתי מרכיב משקפיים, אמרו, לא מתאים לך דפוס, כי אתה תקלקל את העיניים שלך בדפוס. אז ביקשתי בפנימייה, בישיבת פוניבז' במשרדים שם, את התעודת זהוי שלי. אני מסתכל, אני ידעתי שקוראים לי שלום. מה שלום? שלום קריטי. למה? דודה שלי הביאה אותי לפנימייה. היא לא ידעה את השם שלי. אז שאלו אותה מה השם שלו. אמרה להם שלום, סלם. סלם ושלום זה אותו דבר. אז מה המשפחה? היא אמרה לפי השם משפחה של אבא שלה. דודה שלי הביאה אותי על שם משפחה של אבא שלה. אבא שלה קראו לו קריטי. טוב. לכמה זמן נשארת עם השם המשפחה הזה? שנייה. זה הייתי מכיתה ג' עד כיתה ח'. שאני יודע רק, זה השם שלי. שלום קריטי. אז אמרתי להם, תביאו לי את התעודת זהוי שלי. הביאו לי תעודת זהוי. מה אני רואה? כתוב, שלום שוקר. מה זה? זה לא השם שלי. אמרו לי, לא, זה שלך. הלכתי לאמא שלי, אני שואל אותה, תגידי לי, מה זה השם שלך? השם שלי סלם שוקר? היא אמרה, אתה קוראים לך שלום. למה שלום? אנחנו רצינו שיהיה שלום בעולם. הייתה מלחמת העולם השנייה. וסלם זה שלום גם כן. סלם בערבית זה שלום. אבל מה זה שוקר? היא אמרה, סבא שלי קראו לו יחיה. השם שלו הפרטי יחיה. ואבא שלו קוראים לו שוקר. אז בשביל להבדיל בין האחים, בני דודים שלו, יש לבני דודים שלו, יש עוד הרבה יחיה. כמו יש לך דוד, נכון? איך קוראים לך? עזריה. עזריה. אז לדוד שלך יש לו עוד בן שקוראים לו גם עזריה. והשני גם יש לו בן בטרד. באותה תקופה היו הרבה מתים אצל היהודים. למה לא היה בתי חולים? אז היו קוראים לכל אחד יחיה, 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 יחיה. אז לסבא שלי קראו לו יחיה. לאבא שלי קראו לו יחיה. הבנת? עכשיו, בשביל להבדיל בין הבן דוד הזה לבן דוד הזה, אז קראו לו יחיה על שם אבא שלו. אבא שלו קוראים לו שוקר,
אז גם קראו לו יחיא בן שוקר. הבנת? ולשני קראו לו יוסי בן שוקר. אתה מבין? בשביל להבדיל בין אבא שלו שקוראים לו בן דוד, יוסי בן דוד, וזה יחיא שוקר. הבנת? טוב, אז סבא שלי קרא לי, כשעלינו לארץ, סלם שוקר, על שם סבא שלי. טוב, זה מה שאני ידעתי. אז יום אחד הלכתי לסבא שלי לבקר. שאלתי אותו, הוא שואל אותי, תגיד, מה השם שלך? אמרתי, השם שלי שלום קריתי, על שם סבא שלי מאמא. הוא אומר, לבית אבותם צריך להיות, ולא לבית אמותם. אתה מבין מה אני מדבר? והתיילדו לבית אבותם. הבנים הולכים על שם האבא, לא על שם האמא. אתה מבין? למה אתה החלפת את השם שלך? אמרתי לו, אני לא ידעתי. אז שאלתי אותו, איך קוראים לה? איך קוראים לי? אתה אחרק. אני, זאת אומרת, המשפחה שלנו, המשפחה של סבא שלי, זה אחרק. ואני צריך ללכת לפי המשפחה של האבא, לא של האמא. המשפחה קריתי זה על שם סבא שלי מאמא. הבנת? שסבא שלך קראו אחרק? סבא שלי מאבא קוראים לו אחרק. אבל כשהם עלו לארץ, הוא קרא לעצמו יחיא השוקר על שם, כמו שקוראים לו, על שם אבא שלו, שקוראים לו שוקר. אתם לא מבינים. לא מבין. זה טיפה מבלבל, אבל... זה מבלבל. לאט לאט אתם תבינו. אבל באותה תקופה, עכשיו, אז הייתי בפנימיה. בפנימיה קראו לי שלום קריתי. על שם מה שדודה שלי אמרה לי שקוראים לך. אבל יום אחד עלינו לכיתה ה'. כיתה ה' מביאים מורים חדשים. הם לא מכירים אותך. והבית ספר... 3 שנים או שנתיים היית עם אותו מורה? לא, מחליפים מורים. לא, היית בכיתה ג' ד' כל פעם היו מחליפים לנו מורה. כיתה ג' מורה... כל שנה מורה אחר? כן. כיתה ג' זה מורה אחר. חוץ מזה גם היו מעבירים אותנו מבית ספר לבית ספר. זה היה באותה תקופה בלגן. זה לא בית ספר אחד שהיינו. אתה מכיר את בני ברק? כן. אתה מכיר. בכניסה לבני ברק היה שם הבית ספר הגדול. אז בהתחלה למדנו שם. אחר כך העבירו אותנו לבית ספר בנווה אחיעזר. אתה מכיר איפה זה נווה אחיעזר? לא נווה אחיעזר. שיכון ה'. אתה מכיר שיכון ה'? בבני ברק, אתה מכיר בני ברק? לשכונה. לא כל כך טוב, אבל כאילו בקטנה. לא משנה. כל פעם היו מעבירים אותנו, כי היו באים הרבה עולים חדשים, וכבר לא היה מקום בבית ספר. אז היו פותחים בתי ספר אחרים, אז היו לוקחים אותנו לבית ספר. למה היו פותחים חדשים? פספסתי, למה היו פותחים חדשים? בגלל שלא היה מקום בבית ספר הזה. היו מביאים, אנחנו פנימייה. אז הבית ספר הזה שייך לכל העיר. אין בפנימייה עצמה בית ספר יסודי. רק אנחנו הולכים לישון שם. אתה מבין? בבית ספר אנחנו לומדים ביחד עם כל הילדים של כל העיר.
הבנת? אז אתה לא רצית להיות שם כי היה צפוף? לא שאני לא רציתי. אתה עברת. איפה שהם לוקחים אותנו, אנחנו הולכים שם ללמוד. מי העביר אותך? הבית ספר עצמו. אז הכל כאילו היה connected, איך אומרים את זה איתו? מחובר. כל בית ספר היה מחובר אחד לשני? זה רשת אחת. חינוך עצמאי. כל הבתי ספר בבני ברק היו חינוך עצמאי. אתה מבין? רק יש אגפים. היה לך מנהגים מיוחדים? מה? היה לך מנהגים מיוחדים? מנהגים? כן, בתימן. בתימן? כן. איזה מנהגים? שאתה לקחת מתימן, כאילו... אני לא לקחתי שום דבר. למה? יש הרבה, נגיד שבליל הסדר. אחר כך. קודם כל הסיפור הזה של רווח זה שאני הייתי, היו לי שני שמות. למה החלפתי את השם לבן יששכר? שני שמות אחרונות או כאילו סלם ושלום? שנייה. נגיע לשם. נגיע. ספוילרים. נגיע. אז עכשיו, בבית ספר היו קוראים לי, בפנימיה היו קוראים לי שלום קריטי, על שם סבא שלי מאמא, ובפנימיה, בבית ספר, קראו לי שלום אחרק. בכיתה ה' החלפתי את השם בבית ספר לאחרק. והם לא ידעו שיש לי עוד שם בבית ספר. בבית ספר זהו כאילו מלא תימנים? לא, זה כולם? כולם, כל מיני. למה שינית את השם מכל העדות, למה שינית את השם לאחרק? בגלל שסבא שלי אמר לי שהשמות של הבן אדם צריך להיות לבית אבותם ולא לבית אמותם. על שם האבא, לא על שם האמא. נכון? אתה, מה השם שלך? אליהו. זינו אבל. אליהו, מה המשפחה שלך? זינו. מה השם של משפחה של אמא שלך? לוי. אז אתה לא לוי. אתה על שם אבא שלך. זינו. נכון? כיום, כאילו זה טיפה שונה. יש כאלו שהולכים לפי האמא. לא, אין. אסור. זה לבית אבותם. כן, מוזרים כאלו. לא. ארצות הברית, יהודים שם. אולי גויים, לא יהודים. אבל יהודים לבית אבותם. אז סבא שלי כעס למה אני עושה לבית אמותם, על שם אמא שלי. אז אמרתי, טוב, אני אחליף בבית ספר על שם אבא שלי, אחרק. כמה זה השפיע עליך, שתי שמות? זה השפיע, כן, עוד מעט, אני אסביר לך. אחרק כאילו שם משפחה? זה שם משפחה, אבל אני החלפתי עוד שם. עכשיו אני, כשהגעתי, עברתי לתיכון, עברתי לכפר חב"ד ללמוד. שם כבר קראו לי אחרק. אתה מבין? טוב, הגעתי לצבא. הייתי צריך לעשות... איפה למדת בתיכון? אמרתי לך, בכפר חב"ד. סבבה, ואז כאילו הלכת לישיבה? לא, שם זה ישיבה כאילו. גם זה ישיבה משולבת עם עבודה. אז אחרי כיתה י"ב אתה המשכת ללמוד שם? לא, אחרי י"ב הלכתי לצבא. ישר אחרי? ישר. זה לא השנים האחרונות רק ישיבה. אתה מבין? מה זה קליטה? כן, בסדר, לא, נעשה את זה עוד מה. אתה מבין? אחר כך הגעתי לצבא, אמרו לי, אתה צריך לעשות תעודת זהוי. אבל רצית? לא, היה לי תלוש, היה לי רק דף, לא תעודת זהוי מה שעושים היום. אז משהו לפי המדינה? כן. זה מה שאתה היית צריך לעשות. גם זה היה לפי המדינה, אבל לא השם שלי המקורי, מה שצריך להיות. באיזה שנה נכנסת לצבא? ב-65. לפני מלחמת ששת הימים. הלכתי לצבא, אמרו לי, אתה צריך לעשות תעודת זהוי. אבל הלכתי למשרד הפנים, אמרתי להם, אני רוצה לעשות תעודת זהוי.
מה השם שלך? אמרתי לו, שלום אחרק. אבל אמרו, פה כתוב, שלום סלם שוקר. אז מה אנחנו נעשה? אני לא רציתי את השם הזה. למה? איפה היה כתוב על בתעודת זהוי. הראשון? מה שקיבלתי מהישיבה. מה שקיבלתי מישיבת פוניביץ'. רגע, היו בישיבה אנשים כאילו משמעותיים? איך? מה פירוש משמעותיים? ששינה משהו. לא, אני למדתי בבית ספר, זה כאילו למדתי שם בישיבת פוניביץ', למדתי רק יסודי. לא סבא, רגע, אני זוכר שבר מצוות, אז היה איזה רב שהיה איתכם שם. הסברת לי פעם. יכול להיות, לא זוכר, לא משנה. הבנת? מה שאני התכוונתי, כאילו אצלי, יש כמה מורים, כן. שאני מרגיש שמאוד השפיעו על המידות שלי, ודברים כאלו. אז אני שואל, כאילו, משהו ששינה על אותך. המידות. גם. תראה, אני אגיד לך, בפוניביץ' היה חינוך חרדי, ממש תענוג להתנהג בחינוך שלהם. החינוך שלהם היה חינוך מצוין. חינוך יהודי חרדי, חינוך יהודי אורגינל, כמו שאומרים. לא מזרחי ולא כל זה. ממש יהודי, כמו שצריך. זה החינוך, מה שקיבלתי שם. אז במשרד הפנים אמרו לי, אתה רוצה להחליף את השם? אז רק לשם עברי. למה? סלם שוקר זה שם לא עזי. אז בבית ספר קראו לך סלם? לא, שלום. רק את השם משפחה הם קראו לי על שם סבא שלי, כי דודה שלי אמרה להם שהשם שלי קריתי. היא לא ידעה שקוראים לי שם אחר. הבנת? אבל בתעודת זהוי כתוב שמה סלם שוקר. תנסה לעשות סטופ, כי אחרי זה... אתה מקליט אותי? כן. מה, לא נוח? לא, בסדר. נצלם אתכם. ובאותה תקופה, תשים זווית כאן. באותה תקופה היה ראש אש"ף. ראש אש"ף היה, מי היום ראש אש"ף, אתה יודע? אבו מאזן. אז באותה תקופה היה ראש אש"ף אחמד שוקרי. אתה מבין? אז אני לא רציתי שהשם שלי יהיה כמו ראש אש"ף. סלם שוקרי. אז אמרתי, אני אחליף שם. אז איזה שם אני אחליף? באחרק הם אמרו לי, אסור לך, אתה צריך לעשות שם עברי. באחרק זה לא שם עברי, זה שם לא עזי. אז אמרתי, טוב, אם אתם רוצים שאני אעשה שם עברי, עשיתי בן יששכר. שאלתי אותם, את דודה שלי, מה זה שוקר? היא אמרה, שוקר זה יששכר. אז החלפתי לשם עברי, שלום בן יששכר. ככה זה נשאר עד היום. באמת? כאילו ידעתי שהברדת את השם, לא ידעתי למה הברדת. כן. בוא נעבור עכשיו לשאלות. נו. לא, אנחנו ממשיכים, זה מאוד מעניין. זהו, זה מספיק. החלפת שם. כל הסיפור הזה בשביל להחליף שם. אבל נלחמת במלחמה גם? הייתי במלחמת ששת הימים. הייתי בסדיר. אנחנו היינו בסדיר בנחל, אני הייתי בנחל. בנחל, אחרי הטירונות, היינו צריכים ללכת להאחזות.
היינו בהאחזות מבוא מודיעין. אתה מכיר מבוא מודיעין? שם אנחנו הקמנו את ההאחזות הזאת. וואו. כן. היה פה גבול. גבול, פה זה ירדן היה. אתה מבין? הירדנים היו גרים פה. מידיה, אתה שמעת על מידיה? מידיה? מידיה. מידיה הוא השכן שלנו פה למטה. הוא היה כפר כזה קטן, אולי 10 אנשים, 20 אנשים. אני הייתי רואה אותם בתצפית. אתה מכיר מבוא מודיעין? אז יש שמה, לפני הכביש... אז בגלל המלחמה שכאילו הקמת את כל הדברים כאן, אז אתה באת לגור כאן? לא, אני באתי לגור כאן. זה לא קשור? זה לא קשור. והוא לבת ים קודם. תקשיב, אז אנחנו הקמנו את ההאחזות מבוא מודיעין. היינו שומרים, היינו בנחל, והיינו שומרים משעלבים, אתה מכיר שעלבים? כן. משעלבים היינו עושים סיורים בלילה, כל הלילה, עם משמר הגבול, עד ראש העין. זה כל הגבול. היינו שוכבים פה מערבים בשילת. היינו נכנסים לשילת, זה היה ערבים שם. וואו. כן. זה בטח מרגיש כל כך שונה כשאתה עובר, כאילו ברכב או משהו. אני אומר ברוך השם. כן, ברור, אבל... לא היה כביש הזה. אתה ראית את הכל כאילו נבנה? כן. 3-4, הכביש 433 לא היה. כן, ברור. לא היה, היה שביל, רק בשביל פטרולים של הצבא. אתה מבין? אתה כאילו זוכר מה היה פה לפני שבנו? מה? מה היה פה? הרים וגבעות פה. פה היה. לא היה כלום. כאן אני שמעתי שחשמונאים זה היה של ערבי ואז מישהו קנה את זה. זה היה שטח של ערבים, אבל כן. לא היו גרים פה בכלל. אנחנו היינו פה נכנסים לשכב מערבים, שלא ייכנסו ערבים בלילה. אתה מבין? היינו שוכבים מערבים אפילו ליד ליד שעלבים. היה באותה תקופה מלחמה בין, יש שם, אתה מכיר לטרון? כן. בלטרון יש שם שטח שהיה שטח הפקר. שטח הפקר. אתה יודע מה זה שטח הפקר? כן, בין הערבים ובין... לא של היהודים ולא של הערבים. כן, שזרקו את זה. ושם היה שדות. אנחנו היינו זורעים בשטח הפקר שעלבים. אז הערבים באו לקצור את החיטה. אז אנחנו אמרנו, למה שהם יקצרו את החיטה? אנחנו רוצים לקצור את החיטה. אז הרב התיר, הרב של שעלבים, התיר לחקלאים להיכנס בשבת לקצור את החיטה. בשביל שהם לא יגנבו את החיטה. מאוד חשוב. מה? זה מאוד חשוב. בטח, זה פרנסה של עם ישראל. זה אוכל. גם השטח. גם השטח. גם זה הפקר, לא שלהם ולא שלנו. אבל זה אנחנו זרענו את זה, ואנחנו כותרים את זה, והרב התיר להם. ואנחנו שמרנו עליהם שיקצרו את החיטה בשבת. יש איזה סיפור שהערבים נכנסו, שאתם שמעתם עליהם? יש הרבה פעמים, הנה, נכנסו עד כפר חב"ד, הערבים מפה. מאיפה באו? מאזור... ונלחמתם בהם בשבת? אנחנו לא. אנחנו לא. זה תקופות אחרות. בוא רגע נעבור לשאלות. טוב, עכשיו זהו. אתה עברת לחשמונאים מיד שזה נבנה? לא. אז לאחרונה? כשהתחילו, אנחנו באנו כשהיה עוד הרים וגבעות. לא היו הרבה תושבים, היה 100 תושבים בלבד כשבאנו. ובניתי את הבית הזה 7 שנים. באיזה שנה הגעת? 89. מה, לפה? לפה ב-89? התחלנו למנות. 89. המשפחה שלי מארצות הברית כמעט הגיעו לכאן. הגיעו לארץ.
כשהם הגיעו לארץ, הם מאוד חשבו לקנות כאן בית. כן. כמה שנים אחריכם, אבל... כן. באו הרבה אמריקאים. כן, כבר רואים. כן. יש לך את השאלה? מה אתה זוכר? זה הסיפור של השם. אבל סיפור, תשאל אם סיפור. כאילו, מה התחנה הראשונה פה בישראל? מה היא הייתה? התחנה הראשונה, אנחנו באנו מתימן. אתה שומע מה שהיה בתימן? מה שמספרים לי. כשעלינו לארץ, במטוס, התימנים היו מאוד מאוד תמימים. אמרו להם, תשמעו, יש פה חבית, כל התכשיטים שלכם תשימו בחבית. אם אתם תעלו עם התכשיטים, אז המטוס לא ימריא. אז התימנים היו תמימים, היו שמים שם את התכשיטים שלהם. מה עשו עם התכשיטים? גנבו אותם? הם לקחו אותם. מי את? לא יודע מי אלה. אלה שהביאו את היהודים מתימן. אתה מבין? כן, אבל לאן הגעתם פה? הגענו מתימן, המקום הזה קראו לו חשד. זה מקום עלייה. שם היו גרים באוהלים. פה בארץ? לא, בתימן. זה היה בעדן. בעדן קוראים לו חשד. עדן זה עיר גדולה, עיר נמל. יש שם נמל. הבנת? וגם שדה תעופה. אז משם המראנו... השדה תעופה כאן עדיין קיימת? מה? השדה תעופה שאתם הגעתם היא עדיין קיימת? אני חושב שכן. מה שיש ליד תל אביב? מה שיש ליד תל אביב? בתימן. והגענו לפה ללוד. בשדה התעופה בלוד. ומלוד לקחו אותנו לעין שמר. אתה יכול לספר על המעברות? בעין שמר היינו גרים באוהלים. כן, אני זוכר שסיפרת לי שכל שבת היה נשרף. עוד מעט. זה בעין שמר. זה בעין שמר. שמה היהודים לא ידעו שום דבר מה לעשות. היו מביאים מים ממרחקים בשביל האוהל. היינו סוגרים את האוהל עם חוטים. לא היו גנבים, לא היו מפחדים מכל מיני אנשים למה? למה לא פחדתם? כי לא האמנו שיש גנבים בארץ ישראל. ארץ ישראל זה ארץ קדושה. זה ארץ קדושה, כאילו עם הכל. כן. ארץ זבת. לא, ארץ זבת חלב ודבש. למה החלטתם מההתחלה לעלות לארץ? מה? למה החלטתם? מה זה? נתנו אישור לצאת מתימן. כל היהודים מתפללים. אנחנו כל הזמן מתפללים שאנחנו רוצים להגיע לארץ ישראל. השיבנו השם אליך ונשוב חדש ימינו כקדם. אתה מבין? הקדוש ברוך הוא... יש אנשים נגיד שקשה להם לעלות נגיד, כי נגיד כל העבודה שלהם... איזה עבודה? נגיד יש אנשים בחוץ לארץ שהם גרים שם. בתימן? לא רק בתימן, כאילו בכללי בחוץ לארץ. נו. זה לפני הרבה זמן אבל. אליהו, תדבר יותר חזק. אני לא שומע טוב. לא כולם רוצים לעלות, כי זה קשה. בתימנים כולם רצו לעלות, אין דבר כזה. אין דבר כזה, כולם רוצים לעלות. זה היה החלום של כולם? בדיוק, כן. יש לך משפחה שנשארה בתוך תימן? לא. אולי בטעות? אין טעות. היה לאשתי, הייתה משפחה בתימן, והם עלו לפני 20 שנה, 30 שנה. אז הם נשארו שם? הם חזרו לארץ. היה איזה סיפור, נראה לי, אני לא זוכר אם זה היה אצלך או אצל סבתא, שאיזה אח נעלם מעבודי תימן, משהו כזה. איזה אח? זה בתימן, זה כשעלו לארץ, לסבתא של אשתי, היה אח, היה דוד, היה בן, שלקחו אותו אחרי שהוא נולד. הוא היה בן שנה, שנתיים. לקחו לה את הבן. ועד היום לא יודעים איפה הוא.
היא תספר לך, היא יודעת יותר טוב. אז רגע, אז מה קרה במעברות? במעברות אנחנו... מה זה המעברות? זה כאילו כל האוהלים ש... לא, שם היינו גרים במעברה בעין שמר. לא, אבל הוא לא יודע מה זה מעברה. הוא יודע, זה מקום מגורים זמני. אתה מבין? זה נקרא מעברה. אחר כך לקחו אותנו מעין שמר. מי האחראי על כאילו... הסוכנות היהודית. הם לקחו אותנו, אותי ואימא שלי, לקחו אותנו למעברת חולון. אתה מכיר את חולון? אתה היית גר שם פעם? לא. אבל אתה מכיר את חולון? איפה אתה מכיר? איפה, באיזה מקום אתה מכיר? את חולון? בחולון, איזה שכונה? אני באמת, אני אחד הגורים בגיאוגרפיה, אני מכיר כאילו בקטנה. בסדר. אז אנחנו היינו במקום שקוראים לו הבלוקונים. אם אתה מכיר בחולון, יש בכניסה לחולון, יש מין מסגד כזה עם כיפות, בית עם כיפות. ראית? כן. ראית את המבנה הזה עם כיפות בחולון, בכניסה לחולון? אני לא זוכר. ביזור. אזור יזור. איך קוראים לזה? בוא נבדוק, אולי אני אמצא תמונה שלי. זה לא משנה. אז שמה נתנו לנו לגור בבדונים. בדונים. מה זה בדונים? זה כמו צריף קטן, אבל במקום קירות מעץ, אז בד מסביב. זה חדר כזה, משם לפה, עד כאן. הוא רק מבד מסביב. זה יחסית נוח. זה נקרא, זה יחסית נוח, כמו אוהל. כן. כמו אוהל, אבל זה יותר נוח מאשר באוהל. נכון. הבנת? למה האוהל הוא שיפוע, אז אתה... זה גם יותר גדול. כן, קצת. ביותר מרובע, אתה מבין? אז זה יותר נוח. ושם, כל ערב שבת, היית רואה איזה בדון אחד נשרף. למה? החתולים היו נכנסים מלמטה, ובערב שבת מדליקים פרימוסים, מדליקים פתיליות. אתה יודע מה זה פתיליות? פתיליות, זה פרימוס. הפתיליות זה כאילו המנורות? יש עשישיות. כן, זה מה שאתה דבר. עשישיות, אתה יודע מה זה עשישית? זה של הקריסמס שאתה מחזיק. זה על נפט. אתה מדליק לו גברור. זה מה שיש שם למעלה, לא? זה פרימוס. אז זה עם הסמוכים. זה מה שהחתולים נשרפו? מה? מזה החתולים נשרפו? זה לא של שבת. זה הששית. זה לא של שבת. תראה לי מה זה? זה הששית. זה המנורה, זה השישית, כן. אבל היה פתיליה. לא היו מדליקים כל השבת, עם עצים וזה. אז הייתה עשישית עם נפט, והיו ככה מחממים את האוכל שישאר חם כל השבת. זה נקרא עשישית. וכל ערב שבת היה נשרף איזשהו אוהל, איזשהו בדון. גם כשהיינו גרים באוהלים, גם היו נשרפים בדונים. ואיך חיביתם? אמרת מקודם שהמים היה מאוד רחוק. איך חיביתם את כל ה... זהו, זה בעיה היה. היה שם, אני חושב שהיה שם איזה מכבי אש בסביבה. שהיו מכבי. היה קשה לגור במעברות? בטח, היה קר. בחורף היה מאוד מאוד קר. באותה תקופה היה חורף, לא כמו שהיום. היום יש מזגנים, אז המזגנים מחממים את כל הסביבה גם. אתה מבין? פה, כשבאנו לגור פה, היה שלג. וואו. כן, אבל עכשיו אין שלג,
למה? יש הרבה מזגנים, ויש חום, יש מכוניות נוסעות, אז השלג לא בא לפה. הוא לא מגיע. הוא לא מגיע. יש חום בכל הסביבה. אתה מבין? אז היה גם, הייתה שנה מאוד מאוד קשה. היה שלג, ממש, הבתים היו מוצפים בחולון, איפה שהיינו גרים בבדונים. והאנשים הלכו לעבוד, לימדו אותם איך לבנות בתים, ובנו להם את הבתים איפה שאמא שלי הייתה גרה. תל גיבורים. כן, תל גיבורים. אתה מכיר תל גיבורים? אז הבית הראשונה שלך בישראל הייתה בחולון? כן. אמרתי לך, האוהל הראשון איפה אמרתי לך? בוק, אולי? בית נאווי? לא, לא. אני אמרתי. עין שמר. עין שמר. זה האוהל הראשון? זה האוהל הראשון בעין שמר. מה עם בית כאילו? בית זה אחרי כמה שנים, אחרי מלחמת סיני. במלחמת סיני. אמא שלי נכנסה לבית. ואתה גרת איתה? אני הייתי בפנימייה. אז הייתי בן 7, משהו כזה, 6. זה קצת מבלבל. אז המעברות זה לא היה עם הפנימייה? המעברות זה לא היה עם הפנימייה. באיזה גיל זה היה? באיזה גיל זה היה? כשהייתי בן 2-3. וואו. כן, במעברות. אז אתה רק יודע את השרפות מהסיפורים? הייתי רואה אותם. וואו. הייתי רואה. עד גיל 5 הייתי. 6. ובכיתה א' הלכתי. בן 6. אי פעם נשרף לכם לא. אמא שלי הייתה זהירה. יופי. אתה מבין? אתה רוצה מים? אני אשמח. אני יכול אבל. תודה רבה. תעשה להם סדר. אתה רוצה? בסדר, לא ידעתי שאתה יודע לדבר כל כך הרבה. מה? לא ידעתי שאתה יודע לדבר כל כך הרבה. לא, אז אני מספר סיפורים. כן, לא שמעתי אותו. אתה לא רוצה גם? אתה רוצה? לא, לא, לא. אני לא אוכל בישראל. וזה, עכשיו, ידעתם מה גלגולו של שם. נכון? שסיפרתי לכם על השם שלי. כן. מהו הגלגול שלו, איך התהווה השם. נכון? זהו. אז בוא נעבור שאלה. יש לי שאלה. נו. יש איזה משהו שאמא שלך הביאה מתימן לישראל? הביאה. זה אצל האחיות שלי. שום דבר? הם כמעט לא הביאו כלום. כמעט לא. יש אנשים שכן הצליחו. אח של סבי כן הצליח. הוא שם, תספר להם שלום. אח של סבא שלה. הוא היה עשיר גדול. בתימן. בתימן. אבל היה לו טראומה גדולה. היה לו קדים גדולים. הוא שם את כל הכסף שלו בתוך הקדים. ומלמעלה שם דבש. אז ככה הוא הציל את הרכוש שלו. היה לו חבר ערבי. והוא הביא את זה על המטוס? הוא הביא את זה, כן, הוא הביא. תקשיב. הצליחו להביא גם ספרים. יש אנשים שהצליחו להביא ספרי קודש, ספר תורה הצליחו להביא. אבל הכל היה במרמה, כאילו החביאו פה, החביאו שם. זה בשביל כאילו לשמור את המסורת היהודית. כי לתימנים יש מנהגים ומסורת שונה מעדות אחרות. נכון. אז הם מאוד רצו לשמר. אז הם הצליחו במרמה לעלות דברים, כמו שאח של סבי. הוא הצליח לעלות, הציל את הכסף שלו. ככה נגיד במרמה. הוא לא הציל, חכי, אני באמצע הסיפור. אז היה לו חבר ערבי, אמר לו, תשמע,
אני נותן לך את אלה הדברים, אני רוצה אתה תעביר אותם את רוצה לשבת? לא. לחשד, למקום העלייה, איפה השדה התעופה של התימנים, שם היה מחנה גדול, והיו נותנים להם אוהלים, וזה לא ביום אחד לקחו את כל התימנים לארץ ישראל, זה לקח חודשים הם ישבו שם עד שלקחו אותם. אתם הייתם חלק מהראשונים שהגיעו? אנחנו לא מהראשונים. הייתה עלייה קודמת. לא, אבל מהמטוסים. במטוסים יש, זה היה, לא כולם יכולים לקחת בבת אחד. נכון. זה לקח חודשים עד שלקחו. זה 30,000 תימנים. זה לא 100 או 1,000. 30,000 באותה תקופה, והמטוסים היו אז קטנים, לא כמו שהיום ג'מבו לוקח 500 אנשים. זה היה אולי זה היה מטוס אחד? לא. כמה מטוסים היו? המון. הרי הוא מספר לך שכל פעם היה מטוסים קטנים, אז נגיד כל פעם עלו 50 איש. כן. משהו כזה. היום נכנס בתוך מטוס 300. נכון. אפילו 500. כן, תלוי בחברה. כן. אז מיהודי תימן עלו קצת. וואו. ולא כולם הצליחו גם לעלות. וסגרו את השערים לעלות לארץ ישראל. אז מי שנשאר שם, נשאר. אחר כך הייתה עלייה ב-1920, אלה עלו ב-1948, במרבד הקסמים. אז היה להם הרבה זמן לקחת. היום, ברוך השם, גם לא באים ישיר, מתימן לפה לא מגיעים ישירות. עוברים דרך ירדן, ואחר כך מגיעים לישראל. מה, אבל ירדן זה יותר רחוק, לא? לא משנה, אפילו הם לא יכולים, אין טיסות ישירות מתימן לפה, עד היום. כל אלה התימנים שהעלו אותם, הם טסו דרך ארצות הברית, והעלו אותם לפה, או באנגליה, יש לנו משפחה, שבאנגליה נקטעו, כי מצחם בעינים שם. בדוביי, יש בדוביי, האחרונים, קודם כל בא מישהו לארץ ישראל, וראה את הקשיים, וראה את הכל, המלחמות, אז הוא נסוג אחור. אז במקום להגיע לישראל, אז הם טסו דרך דוביי ונשארו בדוביי. כי בדוביי החיים יותר טובים מאשר ישראל. בתימן. לא. לא רוצה לחזור לתימן. הם לא רצו לחזור, אבל אלה שנשארו בדוביי על הקרובים שלנו, הם נשארו שם עד היום. אז בואו נעבור שאלה הבאה. נו. חפצים או זיכרונות או מנהגים שלקחת מתימן? מנהגים? אני יודע מה שאני למדתי בבני ברק, זה מה שאני יודע. אני זוכר אבל שבליל הסדר נגיד אתה עושה עם היין. לא, עם הטלית. היין, יש טלית מתימן שהבאתם? לא. סידורים? גם לא. יכול להיות שהם לא הביאו, אבל יכול להיות שהמבוגרים מאיתנו כן הצליחו להביא. אלה צעירים, אבל אולי סבא שלו, או... סבא שלי לא הביא. או כמו שסיפרתי לך, אח של סבי. בבית של סבתא אולי יש? מה? אני אמרתי לך, לפני שעלו למטוס, אמרו להם, את כל הדברים שלכם, סידורים, מתכשיטים, שמו חביות ליד המטוס, תשימו את זה פה, אחרת המטוס לא יעלה. אז התימנים שמו, כמו, אמרו להם, כשאתם תגיעו לארץ ישראל, אנחנו נחזיר לכם, אל תדאגו. נשאר אצלהם. הם לקחו את זה למוזיאונים, לקחו את זה לכל מיני מקומות, אפילו לארצות הברית לקחו דברים. משל התימנים. והתימנים באו ריקים, לגמרי. אז אמא שלך וסבא שלך פשוט הגיעו עם מה שהם לובשו? רק מה שהם לובשים, כן. רוב התימנים הגיעו ככה עם מה שיש עליהם. כי הם היו תמימים מאוד, לא ידעו שהם משקרים עליהם. מה, יהודי ישקר יהודי? לא יכול להיות דבר כזה. הם היו אומרים להם, המטוס לא יעלה.
אז שמו שם בתוך החביות את כל הדברים. יש איזה משחק שאתה זוכר מהילדות? אני לא שיחקתי בתימן. לא? לא, לא בתימן, בארץ ישראל, כשדקרת כאן במעברות או משהו. למה סיפרת לי עם הסכין שהייתם תוקעים ברצפה? לא, זה כשהייתי בבני ברק, היינו עושים עיגול, כאילו זה ארץ, וכל אחד לוקח חלק, אם זה 2 ילדים אז לוקחים חצי, אם זה 4 ילדים אז עושים חצי וחצי, וזה עגול, וכל אחד לוקח עם הסכין, איך שהסכין באיזשהו כיוון היא עומדת, אז אתה עושה חריץ באדמה, זה כאילו אתה כבשת את השטח הזה בשבילך. אתה מבין? תספר להם גם על 5 אבנים. מה? מעניין. כן. אז לא היה לנו מחשבים. לא היה. כן, ברור. אז היו גם, תשים לב שכל המבוגרים של פעם, אין להם בעיות מוטוריקה. מוטוריקה? להחזיק את העיפרון, לגזור, לא היו בעיות, כי כל הזמן הם שיחקו בחוץ. אז אין להם בעיות, לא היה להם בעיות. יכול להיות שמשהו, אם היו חוקרים והיו זה, היו כן מגלים. אבל כל אלה בזמננו, אנחנו שיחקנו בחוץ. לא ידענו לשחק מול מחשב או משהו. לא היו מחשבים. לא, ברור. אני כאילו שואל, סתם. אתה יודעים לשחק 5 אבנים? אני לא יודע. יש הרבה ילדים עכשיו בכיתה ז' היינו משחקים 5 אבנים. לוקחים 5 אבנים, 5, ואתה שם אותם, ואתה צריך לקחת אחד, לזרוק ולתפוס את זה וככה את כולם. או אחר כך אתה לוקח, זורק אחד, ותופס 2 ביחד. תופס 2. כן, מכיר את המשחק. או ג'ולות. שחקת עם ג'ולות? ג'ולות. עגולות עם מזכוכית. כן. מזכוכית. לא, ממש ג'ולות. ג'ולות. אתה לא יודע מה זה ג'ולות? לא, אני יודע. איך משחקים? יש בור, עושים בור קטן. זה משחקי ילדות של הרחוב שהיינו משחקים. ואתה, כל אחד זורק את זה בשביל לתפוס אותו שייכנס לתוך הבור. אם אתה מצליח, אתה לוקח את כל מה שיש שם. מבין? וצחק את המשחק של עם הכדור או מחנות. אתה זורק, לוקחים את כדור טניס, זורקים אותו ואתה צריך לתפוס אותו שם. בייסבול של ישראלים. בדיוק. זה היה משחקים. ואתה צריך, מי שתופס את הכדור, הוא צריך לרוץ לתחנה השנייה. עושים איזה 3-4 תחנות. קוראים לזה 4 קורות. פה קורה, פה קורה, פה קורה, פה קורה. אתה זורק, אז אתה משחק, אז אתה רץ לפה ומשתדל לרוץ בכל הקורות. עכשיו עוד שאלות. אבל על זמן. כבר 10:30. וואו. זה נחמד להם. אני באמת... היו דברים שהפתיעו אתכם שהגעתם לארץ? מה הפתיעו אותנו? בכלל חשבו שיהיו כולם עם זקנים, כולם עם פאות. יהודים. יהודים לגמרי. יהודים, חשבו שארץ ישראל זה רק אנשים צדיקים יש שם. לא יכול להיות, לא האמינו למראה עיניהם שראו אנשים בלי פאות, בלי זקנים, בלי שום דבר. איך זה? השומר הצעיר היה פה, אז הם היו חילונים. אתה מבין? ואלה תמימים הגיעו ממש, כמו שאומרים, קדושים כאלה, טהורים. אז כשהגיעו וראו את האנשים האלה, הופתעו בלי כיפה, בלי זה. הם באו ממקום חממה שרק היהדות. יהודי תימן, רק ברגע שהגיעו לארץ,
בעלייה, במשרדים, לקחו אותם לשומר הצעיר, וכך הרבה ילדים. את כל הבחורים מגיל 10 ומעלה, לקחו אותם לקיבוצים. כן, השומר הצעיר. חסר להם ידיים עובדות. והתימנים היו מאוד חרוצים. הם לימדו אותם לעבוד שם בחקלאות וכל מיני. אבל מה, הורידו להם את הפאות, הורידו להם את הזקנים, מי שהיה לו זקן, הורידו לו זקן. בגיל 10? לא, כשגדלו. בגיל 10 היה להם פאות. בגיל 10 היה להם פאות. זה סיפר לי. רגע, בוא נשמע את השאלה. היה קהילה תימנית איפה שהיית גר? היו כאילו מנהגים של כולם, דברים כאלה? בטח. קהילה של תימנים, בבת ים איפה שהיית בחולון. היו. הם משמרים. עד היום, תראה את הבית כנסת שלנו, הם משמרים את המסורת. הם רוצים את האונקלוס לקרוא. תרגום. שזה תרגום, וכל העליות של התורה. הם משמרים את זה עד היום. יש בן אדם משמעותי, כאילו, החיים כאן בישראל, שבאמת שינה את, איך אומרים, course of life. את הדרך, כאילו, של החיים שלך. זהו, הודות לזה שהוא למד במסגרות דתיות, אז הוא המשיך. כן, היות ואני הייתי במסגרת דתית, ישיבת פוניביץ', אתה יודע מה זה? כן, הסברת. חרדי. פונוביץ', כפר חב"ד. אז מהם אני למדתי הרבה. את כל החיים שלי. מישהו ספציפית אבל, כאילו, מישהו ספציפית הרב כהנא, אתה זוכר אותו? לא, אני לא למדתי ממנו. לא משנה, אבל הדמות. היה לי רב שקוראים לו הרב צבי גרינבלד. בכפר חב"ד. הוא היה המורה שלנו לגמרא. הייתה דמות מעניינת. כן. אז כנראה הוא שאב משם. הוא לימד אותה. והיה לו דמות חינוכית. והיינו קשורים אליו עד שהוא נפטר. היינו הולכים לכנסים בכפר חב"ד, והיינו מכבדים אותו. י"ט בכסלו. הם מקבצים, חסידי חב"ד, מקבצים את כולם, את כל מי שלמד שם, ואתה יודע, זה מפגש חברתי, כמו מפגש מחזור. כן. מה עוד? אתה עדיין הולך לדברים האלה? אתה יפה סבתא? כבר כולם זקנים, בני 80 ומעלה, יש כאלה שכבר נפטרו. יש לך חברים מהישיבה שאתה עדיין מדבר איתם? עוד 3 אנשים שאני מתקשר אליהם כל פעם. וואו. מה זאת אומרת כל פעם? כל יום, כל שבוע? לא כל יום. בפרט לקראת החגים. פעמיים בשנה. וואו. כן. אחד קוראים לו יצחק ויזל, ואחד קוראים לו אברהם ערק. היינו 4 תלמידים שגרים בחדר אחד, ואנחנו היינו סריה. אחרק, ערק, אורי דורי. אתה מבין? היינו גרים בחדר אחד הרבה שנים, עד שסיימנו את הבית ספר. אז היינו סריה. וואו, כל הבעיות. כבר כמה מהם נפטרו. טוב, כבר אנחנו בני 80. מה עוד איתן? יש אחד, יצחק ויזל, אני כל הזמן מתקשר אליו. יש אייזדופלר. גם כן אני מתקשר אליו. ויש עוד אחד, בוקסבוים. אלה חברים שהיו איתו בכפר חב"ד בישיבה, והם שומרים קשר. עכשיו נפטרו. והיינו ביחד מתחילת התיכון עד אחרי הצבא. ובצבא, אתם יודעים את מי הוא הכיר? בר סימן-טוב. בר סימן-טוב, הבן שלו הוא בית חולים? לא, בית חולים. הוא של
הבריאות, משרד הבריאות, משה בר סימן טוב. כן, הוא נפטר מקורונה. הוא, האבא. אז האבא היה איתו לאורך הדרך. כן, לקחתי אותו. כן, אז הוא היה איתו לכל אורך הדרך. במעברה היה אוכל קבוע, מים... הם היו צריכים ללכת להביא את המים, זה היה רחוק. לא, במעברה לא היה עבודה. לא היו הולכים לעבוד ומקבלים משכורת. לא היה עבודה. היו מקבלים תלושים בשביל לאכול. אתה מבין? אתה יודע מה זה תלושים? זה צ'קים, כמו צ'קים כאלה שהיו לא את הפרנסה. אתה הולך למכולת, אתה נותן לו תלוש והוא מביא לך מה שכתוב בתלוש. מה שכתוב בתלוש. אם זה דגים, אם זה לחם, אם זה... עד שהתחילו לעבוד, כי לא היה הרבה עבודה לאנשים. מי שלא היה לו עבודה, היו לוקחים אותו לקרן קיימת, לעשות יערות, לעבוד, עבודות תיזומות. איזה מלחמה נלחמת במלחמת יום הכיפורים? אני הייתי במלחמת ששת הימים, אבל אני לא נלחמתי במלחמת ששת הימים, הייתי חייל, אבל הייתי בשלט. מה זה שלט? שירות ללא תשלום. הייתי בהאחזות, כמו שאמרתי לכם, האחזות מבוא מודיעין, היינו שם שנה, אבל הייתה שנת שמיטה, היה אסור לזרוע ואסור לעבוד חקלאות, אז הביאו לנו כבשים שאנחנו נשמור עליהם, אז שמרנו על הכבשים ועשינו שמירות בכל האזור ושמרנו על האזור. אמרתי לכם שהיינו עושים סיורים והיינו שוכבים מערבים פה בשילת, היינו עושים מערבים עד שעלבים, קיבוץ שעלבים, היינו שוכבים מערבים. אתה יודע מה זה לשכב מערבים? אנחנו שוכבים על הרצפה, איזה 5 חיילים, ומחכים אם יבוא אויב, ואם הם באים אז אנחנו יורים עליהם. אתה מבין? זה נקרא מערבים. כמו שחיילים שומרים בשער, כמו שחיילים שומרים במוצבים, זה בדיוק ככה. אבל אנחנו שוכבים על הרצפה. מתחבאים. מתחבאים ומחכים מתי שאנחנו יודעים, השב"כ או הש"ב יודע שצריכים לבוא, זה מעבר קל למחבלים לעבור, אז אנחנו מחכים להם, אם הם יבואו, אז אנחנו נפתיע אותם. והייתי גם במלחמת יום הכיפורים. במלחמת יום הכיפורים הייתי במצרים. הוא גם הקים את הגשר, תספר להם שהוא היה בהנדסה קרבית, והוא הקים את הגשר במצרי טיראן. לא במצרי טיראן, הגשר שהיה על התעלה. על התעלה. בזכותנו אנחנו כבשנו את מצרים, כבשנו חלק ממצרים. בזכותכם? כמה אתם הייתם? היינו 2 גדודים של הנדסה ימית, אבל אנחנו עשינו את הגשרים, ועל הגשרים עברו הצנחנים, עברו כל הצבא עבר לצד המצרי, וכבשנו, הגענו 100 קילומטר מקהיר. אתה מבין? כאילו אתם בניתם את הגשר של תעלת סואץ. כן. סיפרת לי עם הטנק, שאפשר להעביר כל פעם רק טנק אחד. כן, כן. מה עוד שאלות? אתה הבאת, כאילו, אמא שלך דיברה ערבית בבית? לא. כשאנחנו באנו לארץ, אנחנו הפסקנו לדבר ערבית. השתדלנו לדבר בעברית. אמא שלי דיברה בעברית. לגמרי, או שאתה זוכר טיפה? מה? לגמרי בעברית? כן. אבל סבתא שלי, אמא שלי, היא הייתה מדברת ערבית. אבל ערבית כל כך הרבה שבורה? כמו עברית. ערבית שבורה? ערבית, עברית כמו בתורה.
כן. בסדר, אני בלי משקפיים. איך אתם פגשתם? נפגשתם? מי? איך אנחנו נפגשנו? זה סיפור. זה אני לא שמעתי. זה אני גם לא שמעתי. זה סיפור. זה... אמא שלי רצתה שאני אתחתן. ואני הייתי ביישן. לא הייתי מסתכל על בנות. אני למדתי בישיבת פוניבז', אתה יודע מה זה צדיקים. שם לא הולכים לסרטים, לא הולכים לכל מיני קונצרטים וכל הדברים האלה. אז אני הייתי מתבייש בכלל לדבר עם בנות. כל הזמן אמא שלי אמרה לי, אחותי הייתה מביאה חברות שלה, אני לא הייתי מסתכל עליהן, אסור להסתכל. יום אחד אמא שלי אומרת לי, היה לי אוטו, הייתי נגר עצמאי. אז אמא שלי אומרת לי, בוא תיקח אותי, יש לנו, יושבים 7 מהמשפחה. דוד שלה נפטר. אמרתי, לא צריך, אני לא אבוא. אבל אמרה, אני רוצה שאתה תיקח אותי, איך אני אבוא? אני אסע באוטובוסים. טוב, לקחתי אותה. אז היא אומרת לי, בוא תראה, יושבים שם 7, בוא. אני רציתי לשבת באוטו. לא רציתי להתקדם. אמרתי, אני אשב פה עד שתגמרי ותבוא איתי. לא, תבוא. טוב. היא עבדה מאוד קשה באותו יום. אתה יודע מה זה לעשות איזה 50 עופות, לחתוך אותם, ולמלוח אותם, ולהכין לאנשים לאכול. אתה מבין? אני ראיתי אותה שהיא עובדת בנרץ. אח של אמא שלי נפטר. זה דוד שלי. וזה לא כמו שהיום מזמינים קטרים. אז היו מכשירים מעופות, למרות שהיום אני לא יודעת להכשיר. רק אם זה יעלה לי, כן. ואז היינו מכשירים מעופות, היו מביאים את זה מהשוחט, והיינו צריכים להכשיר. אז ישבנו להכשיר, כמו שהוא מספר. ואמא שלי אומרת לי, תסתכל עליה. מתאים לך? לא, עזבי אותי. מפה לשם... בן כמה אתה היית? אני כבר הייתי מבוגר, הייתי מתבייש להסתכל על בנות בכלל. אחרי צבא? בטח אחרי צבא, בן 34, 33. לא כזה מבוגר. הייתי בן 32. לא כזה מבוגר, טיפה. כן. ולאט לאט היא קרבה בינינו, וגם היה תיאום עם אמא שלה. והיה לנו סיפור. פעם אחת... אוי שלום, אתה מעכב אותו, עזוב. פעם אחת. זה מאוד מעניין. הוא אף פעם לא שמע את הסיפור. תראה, פעם אחת. אם זה מן השמיים, זה מן השמיים. זיווג מן השמיים. פעם אחת אני נוסע, היה לי פגישה איתה. ואח שלי גם היה לו פגישה עם החברה שלו. אז אני אמרתי, אני אקח אותו לפגישה של החברה שלו, ואני אסע אחר כך לפגוש אותה. תראה איך שזה מן השמיים. באמצע הדרך היה גשם וטפטופים. איזה טפטופים? היה מבול של גשם. לא משנה. היה גשם, והגעתי לשכונת התקווה. אתה יודע איפה זה שכונת התקווה? בתל אביב. היה שם עומס של תנועה, אבל פתאום אני רואה איזה סוס רץ. אז אני נצמדתי ככה לזה, אבל הסוס נטע בדיוק מול האוטו שלי, ונתן נגיחה לאוטו שלי. הסוס? הסוס. שבר את הזכוכית, והתהפך. הראש שלו למטה והרגליים שלו למעלה. הסוס? ואיפה את היית שם? לא, היא לא הייתה. אנחנו בדרך לפגישה.
אח שלי לחברה שלו, ואני לחברה שלי. טוב. מה אני אעשה? האוטו שלי פיברגלס, הוא קרטון. מהראשונים. כן. מה אני אעשה? טוב, אמרו לי, לך למשטרה, המשטרה פה קרוב. הלכתי למשטרה, אז הם הרגיעו אותי, תחכה, עד שהם הצליחו להזיז את הסוס הזה, הוציאו אותו משם, בינתיים שחררו אותי, ואני בא, אני רואה מה אני אעשה עכשיו. האוטו שלי שבור, אני לא יכול. הזזתי אותו לצד, והלכתי הביתה. ברוך השם. והשארתי אותו שם. אבל עכשיו, כל המסמכים שלי היו באוטו, ובלילה לא ידעתי איפה לחפש אותם. חיפשתי שם באוטו, לא מצאתי. ואני לא ידעתי את המספר טלפון שלה. היא הביאה לי מספר טלפון, ואני לא ידעתי איפה הוא. ולא היה פלאפונים כמו שהיום יש לך פלאפון, אתה יכול להתקשר. כן. אז רק בעבודה היה לי טלפון. אפילו אצל אמא שלי. כן. שלום משטרות שאלו. כן, שאלות. תקשיב. ואחר כך... לא, כבר שעה 11. אני מחכה, מתי היא תצלצל, בשביל שאני... בסוף היא צלצלה. וחידשנו את הקשר. ברוך השם. וככה זה מן השמיים. אם זה היה מישהי אחרת הייתה עוזבת והולכת. מה אני אעשה? מסכנה היא מחכה. יום גשום. זה כאילו בתור בן אדם. אולי חס ושלום קרה. תתקשר. אבל לא התקשרתי, לא ידעה שבכלל אני לא יודע את המספר טלפון אפילו. אתה רואה שזה מן השמיים, אז... איזה סיפור. כן. נשלח לאמא הודעה, שעה 11 שלא תדאג לך.